זה אני, או מישהו אחר בצד השני, או מישהו שטוען שהוא זה אני עצמי, או סתם חתול אחר שעובר ממול. סתם בראי הוא מזכיר חתול מוכר, אולי אח תאום או אולי מכר שלי. הוא דומה לי, הוא עושה כל תנועה שאני עושה בדיוק כמוני. שם בראי אולי יגיע יום אחד והוא יגיע עם המראה, נלך אז יד ביד. Who is the cat in front of him? Is he a friend, a twin, or just another cat? Looking in the mirror, repeating everything that I am doing. Who is the cat? Is he actually me? זה אני, או מישהו אחר בצד השני, או מישהו שטוען שהוא זה אני עצמי, או סתם חתול אחר שעובר ממול. סתם בראי, או בעצם זה